הבאים אנחנו מתכבדים לכבד כאן את הרב הגאון, הרב משה פתיחי, להתאבק בעפר רגליהם של חכמי תימן הקדושים, הטהורים, הנוראים, שאף אחד לא יודע עליהם, אבל הוא ידע עליהם, הוא יגיד לנו, מספר לנו. وريحي عبالة غير قدر منه بكتب كم 20 سنة לפני כמה זמן הוא נפטר? לא, אני לא נותן ציונים. אני רק אומר גם בחומה, הכוונה שאתה ראית שמורי חליים. אתה יודע, הרב עטיה, שמעת על הרב עטיה? כן. היה ראש עיר כן. רבו של הרב עובדיה. הוא אמר על מורי עבאי, אמר אני לא חותם על כל קורא עד שיחתום מורי עבאי, כי למה מה הסיבה? שכינה מדברת בגרון. אתה לא יודע מי זה. הוא לפני כמה זמן נפטר? 50 שנה. לא, פחות. אבל היה מלאך שלי פחות. הוא היה, מה עושה? זה היה חשוב, מקליטים את זה, אני רוצה שישמעו את זה. מוקלט. מוקלט? מוקלט ומופלט. אני אגיד לכם למה, זה חשוב להגיד את המשפט הזה. הוא היה כל יום שישי. כן. אני הייתי בתלמוד תורה. כן. בתלמוד תורה שלנו היה ברחוב נועם יני, תלמוד תורה יבנה. ואני הייתי בא מהתלמוד תורה, ודרך אגב, עובדיה למד קצת שם איזה זמן. אבא שלך. למד שם איזה זמן, זה היה קרוב לבית כזה, הכי טוב היה. זה תלמוד תורה של חברון. זו ישיבה קטנה לספר אצלי באותו בניין. חברון זה ישיבה גדולה. ואני הייתי בא מהתלמוד תורה, ורואה את השערים של הבית כנסת הגדול. זה שיש מדרגות מעל הבית של סבא. כן. שאמרו שהוא בנפשי היה שם. כן. ועכשיו זה נחלת אבונה. כן. הרב יואל ציין. אז הייתי רואה את הדלתות, את השער פתוח, הייתי יודע שמורי יחי עבאי נמצא שם. והייתי עם הילקוט, לא הולך הביתה, הייתי גר באותו ראש. הולך לבית כנסת, למה? מה עושה מורי יחי עבאי? היה להם, הספסלים שם, זה לא היה ספסל. זה היה שמים איזה 2 בלוקים, ועל הבלוקים האלה היו שמים קורת עץ, קורה כזאת ככה ברוחב כיסא. והקורה הזאת עליה שמים איזה מזרן, ככה שהזמינו אותו מיוחד, בגודל הזה, ועליו שמים מחצלת. וזה היה, ככה היו יושבים בחול ובשבת. אבל, לכבוד שבת גודש, מורי יחי עבאי, גדול חכמי ישראל, שאני אומר, אם הרב איסר זלמן מלצר קרא לו גאון ש"ס, אז הוא היה גדול חכמי ישראל, אי אפשר להסביר. ופה מוריד נכון בחלחי היה אומר עליו, הוא מראינו ורבנו, הלאה הוא בס. אין אחריו, אין מילה אחרת, אחרי שהוא פוסק את זה. הוא היה גאון הבדין, זה לא סתם היה. הרב מוצפי, הרב יעקב מוצפי, היה מדבר איתו ביראת קודש, בחרדת קודש. היה אב בדין קדוש הרב מוצפי, הרב יעקב מוצפי. גאון עולם היה. ובכל זאת כשהיה מדבר איתו, היה מדבר איתו בחרדת קודש. ואני זוכר שהייתי ילד, אז אני הייתי רץ לבית כנסת, עולה את המדרגות מהר. למה? לעוונו, לעזור לו. מה הוא עושה? הוא מנקה עכשיו את הספסלים לכבוד שבת. הוא הרב של הבית כנסת. הוא בבית הכנסת היה אב בית דין. הוא המורי וראש הישיבה. והוא המנקה. הוא היה מנקה. והיה מה עושה? אני בא, בכוונה הייתי ילד, הייתי עומד מאחריו ככה לימינו, לשמוע מה הוא אומר, איפה הוא נמצא? עכשיו הוא נמצא בגמרא הזאת, עכשיו בגמרא הזאת. כל פעם, גמרות, בעל פה, כל פעם. אני אומר, ממש לא פשוט. זה דבר, מתי הוא עלה לארץ? הוא עלה צעיר, יש אומרים שזה גיל 20, שנות 20. אבל עלה צעיר וכבר היה תלמיד חכם עצום. מה היה הכי חשוב? כשהייתי בא, אני אומר לו, מורי, אני מפסיק אותו, אומר לו, תן לי, אני אעזור לך. היה לו מטאטא קש קטן, שהיה מנקה קש. הוא לא יהיה בשבת, אנשים באים, וזה שבת, לא שבת. אז היה מנקה, ואני אומר לו, תן לי אעזור. הוא אומר, לא, מה אומר? או שהוא להשתמש בבן במוצאי שבת היה מעניין, במוצאי שבת בסעודה רביעית. הוא אומר לי, או שהוא להשתמש, אני ילד. הוא אומר, או שהוא להשתמש, אתה לומד בישיבו בתלמוד תורה, אתה לומד תורה, או שהוא להשתמש בנך. אמרתי לו, לא, או שהוא להשתמש בנך, אמרתי לו, לקחתי ממנו. כמו הרב חוגי עבודי גם, אותו דבר. גם אותו דבר. הרב, ובמוצאי שבת היה לו עניין בסעודה רביעית אומרים.
הבית לרבי חיים קסר, זכרונם לברכה. סעודה רביעית, היו מקפידים בזה. כן, זה עברתי לעיר. היו מעריכים סעודה שלישית במשתירים. כן, אומרים בעבר לערים. ספר להם על הילד שנפצע והוא עשה... אני לא שמעתי על הרב מרדכי שרעבי היה ביחד איתה? לא. הרב מרדכי שרעבי? לא, גם לא. שוב, לא היה להם זמן להיפגש. זה לא כזה שאומרים, יאללה, אתה בא, מה, בואי. איפה, אני עסוק, אני לומד. הוא גם המזמין, הוא עסוק בלימוד, אז מוזמן, גם הוא עסוק בלימוד. אין להם זמן והמזיר והנזנר של אומה ולכוי כאן הארץ. זה לא היה שייך בכלל. הרב עלינו גמרא בפסחים ק"ט אומר, רבו רבי עקיבא מימיו ואמר, הגיע העת לעמוד בבית המקדש, חוץ מערבי פסחים ויום כיפורים. זה לא פסיפורי וגרסה. לפעמים היה מצב שהיו צריכים להזכיר לו. צריכים להזכיר לו, צריכים להזכיר לו שצריך ללכת לזה, יש כנס או תפילו. הוא היה עושה נוהג לעשות תפילות. איזה תפילות? מה, עכשיו מלחמה? עכשיו כל יום היו עושים יום תענית, יום תענית כיפור, יום סליחות, והיו עומדים על התיבה ואומרים סליחות. זה לא סתם, מבקשים רחמים ואת השם יתברך. אני אגיד לכם מה, לפני שאתם מדברים על חכמים, צריך לדעת איך הגיעו החכמים האלה לאיזה מדרגה כזאת. אנחנו באנו לארץ, אתם, אלה שבאו, כן, אני לא באתי, אני נולדתי פה, אלה שבאו לארץ, בפרט בני עדת תימן, שבאו לארץ רצו לעשות איתם שהם השתלבו בחברה. אתם מכירים את המושג הזה, השתלבו בחברה? להשתלב בחברה, להיות ביחד עם כולם, להשתלב בצבא, וללכת לזה ולעבוד, ולשלם מיסים ולהיות כמו כולם. לא, אני רוצה להגיד לכם. בדיוק זה עכשיו הזמן לדבר על זה, למה? זה זמן שרוצים להזכיר חכמים, איך הם הגיעו לחוכמה הזאת? אתם יודעים מה זה חוכמה? אתם יודעים מה שמעתם פעם על חוכמה יוונית? חוכמה יוונית, שמעתם? ודאי ולא מן הלילה. דרש בן דמה ולאחותו של רבי יוחנן. כן, אבל חוכמה יוונית זה היה המוטו של העולם, שהם רצו להפוך את העולם לחוכמה יוונית. אבל כבר הפסוק אומר בחושך על פני תהום, אומר את הגמרא במדרש, אומר, חושך על פני תהום זה יוון. יוון היא החושך, היא המחשיכה. ולמעשה צריך להבין מה זה החושך. הם רוצים להחשיך, כתבו לכם על קרן השור, הם רצו להחשיך מאז שהתינוק, לשלב אותו בחברה ולהחשיך ממנו את דרך התורה הקדושה. להחשיך ממנו את דרך האמונה. זה מה שרצו לעשות בזה זמן. סיפרו לי כשהייתי ילד, חולים שהיו מבוגרים ממני, סיפרו לי מה שעשו להם. לקחו תפילין, עשו מזה כדור, ואמרו בואו נשחק, אמרו מהו הזה? ילדים, מה זה? אמרו לא, פה בארץ לא צריך מצוות. כמו בסוכה, אתה כולך חפצה, אתה נכנס לקדושה. גם בארץ ישראל אתה כולך חפצה לקדושה. לא צריך מצוות, לא צריך בתורה, זה החושך של יוון. עד היום, אנחנו נמצאים בגלות יוון, עד היום. המתייוונים, אתם יודעים שהמתייוונים זה ממש לא מבהיל. אנחנו לא יודעים את זה, אף אחד לא יודע את זה. חושבים שהמתייוונים היו איזה קומץ, כמו היום שיש קומץ שמאלנים מטומטמים ומדברים ומרעישים. לא קומץ. כל ישראל היו מתייוונים. חוץ מתתיהו בניו. חוץ ממנו, רק. זה הכל, זה מפנים מבהיל. קומץ קטן היה שומר השם. הוא אמר לי להשם אלי תספיתו, ונלחמו, ולאט לאט הצליחו להשפיע על העם מחדש. אנחנו אומר אליהו הנביא. אליהו הנביא אומר דבר גדול. ענני ישר, ענני, ריבונו של עולם תענה לי. זה גם קשור לחלוקה, וקשור גם ביוסף הצדיק. רב חיים שמואלביץ אומר דבר נורא, אומר רב חיים שמואלביץ. אומר, ידוע, יש הגמרא במעשה המסופר, מביאה שני דרשות של רב כהנא, בשם רבי תנחום. אומר שם, מה אומר? נר חנוכה, שהניחה מעל 20 אמה, פסולה. כמבוי? כמבוי בסוכה. בסוכה או כמבוי. וגם עוד דרשה מיד אחריו, בגמרא בדרך כלל מביאה דרשות של אותו דרשן, מביאה עוד דרשה אחריו. בר רגל בו מים. אמר, בר רגל בו מים? מה שנאמר בר רגל יראה שאין בו מים? מה זה? ודאי שאין בו. ולא, מים אין בו. נחשים עקרבים יש בו. אז מה? צריך להבין מה הקשר, אומר חיים שמואלביץ. זה דבר נורא זה. דבר מבהיל. שהאחים לא עד כדי כך היו שם. הם היו כתובים בחושן. זה שבטי ים.
מיטתו של יעקב היא שלמה, צדיקים כולם, אז זה יכול להיות שצמוד. אבל העין לא שלטה, הבור היה עמוק אצל ממש, והעין לא שלטה שם. לכן השוויון בין זה לזה, בין שתי הדרשות, זה למעלה, זה ממעלה וזה למעלה. אומר, אבל יש פה דבר מבהיל, שהקשר, אומר רב חיים שמואלביץ, הקשר בין יוסף הצדיק לבין החנוכה, ניסי החנוכה, היא קשר ממש מעניין. תראו מה קרה. יוסף הצדיק, הכניסו אותו לבור, חשים עקרבים, ודאי ימות. הקדוש ברוך הוא הציל אותו. הציל אותו, השתבח שמו רעה. יצא מן הבור, חיים טובים שם. ואחר כך עבר את כל הגלגולים עד שהגיע לגדולה. והנה נעשו לו שתי ניסים כאן. הנס הראשון, ניצל וחי. השם החיה אותו. אף על פי שהיה שם מצב של סכנה גמורה. סכנה ודאית. הציל אותו השם יתברך. והנס השני, מהאשפז יורים עליו. מהבור. ששמו אותו בבור הראשון, בבור השני. ואחר כך הרימו אותו ושמו אותו בשלב מלך. זהו זה. על פי חישה עולמי. אז היה פה שתי ניסים. נס אחד, שזה נס של חיים. ונס השני, עלייה לגדולה. איזה נס יותר חשוב אתם אומרים? מה אתם חושבים? חיים. החיים. איך אומר שלמה המלך? טוב, לכלב החי מן האריה מת, אם הוא מת, לא שווה כלום, אין כלום, אין גדולה ואין שום דבר. זאת אומרת שהחיים, זה הנס הגדול. ולמעשה, הנס של החיים, שהשם נתן לו חיים, מוזכר ככה, בבור ריק, אין בו מים, אין בו מים, זהו. אבל נחשים עקרבים, אתה עושה עכשיו תרשע. הכל בסתר. ההצלה הזאת נעשית בסתר. והנס השני, עלייה לגדולה, תראו כמה דיון נשפך על זה, כמה פרשיות נכתבו על זה, על העלייה לגדולה, המסלול שלו. לא דבר החשמונאים, שהקדוש ברוך הוא עשה להם נס, אני אגיד את זה בקיצור, עשה להם נס הראשון, נס שניצלו. רבים ביד מעטים, אתה מסרת גיבורים ביד חמישים וכו' וכו'. הקדוש ברוך הוא עשה להם נס להציל אותם. ואחר כך מצאו פח של שמן, חתום בחותמו של כהן גדול, שהיה ראוי לדלוק ליום אחד, ודלק 8 ימים. זה נס גדול, נכון? שני נסים. מה הנס הגדול יותר? מה אתם חושבים? הספיק ל8 ימים. כן? אם היו מתים חס ושלום, היו יכולים להדליק את החנוכה. זאת אומרת, מה הנס הגדול? החיים. נתן להם חיים, הציל אותם. והחיים שנתן להם, אנחנו אומרים על הניסים, ומודים לשם. אבל העיקר, מה זה נס חנוכה? תארו לכם שהנס חנוכה הגדול זה ההדלקה. ההדלקה להדליק, למה? האדם אפילו ימכור את כסותו ויזכיר עצמו. מה שלא נאמר במצוות דאורייתא. אני המחזר. כן, ממש. למה? כדי להדליק את החנוכה, משום פרסום ישראל. צריך לפרסם את הנס. למה? למה בנס הגדול אנחנו לא מעריצים אותו ומרימים אותו למעלה למעלה? ואת הנס השני שהוא נס שולי לכאורה. זה נס חשוב. מה זה? אמרת איך אמרת? דלק ל8 ימים ביום אחד, זה ודאי נס חשוב. אבל טומאה הותרה בציבור. יכלו והם לא יחכו. כמה זמן היה בית המקדש בלא מנורה? יהיה עוד כמה ימים עד שיביאו מנורה מדודקיה. לכאורה אין בעיה בזה. מה העניין? צריך להבין שהוא מביא עוד דוגמה רבי חיים שמואלביץ. הוא אומר עוד דוגמה. הדוגמה השלישית שהוא מביא זה דוד המלך. שהלך לראות את שלום אחד, שאביו שלח אותו. לקח את חריצי החלב, שר האלף וכו'. אז הוא הלך שם, הגיע לשדה. זה שדה קרב. שומע שם רעש גדול, המולה. מה? רואה איזה אחד פלישתי, ראש עומר ארור, יושב שם, מחרף ומגדף. שומע אותו, אומר, מה זה? איך הוא אומר? מדבר, תביאו את זה, מי זה? מי אתם? ומי השם? חירופים, מי שאי אפשר לאוזן לשמוע. שומע את הציבור שם, החיילים והקצינים, אומרים, מי יכול ללכת? אף אחד לא יכול. והוא רתח דמו, אמר, מה זה? אני אלך. פתאום הוא שומע שאומר שם, כרוז, אומר, מי שיקה את הפלישתי הערל הזה, המלך יעשירנו עושר גדול, ויתן לו את ביתו לאישה. אמר, מה הוא אומר זה? אז אמר לו, יאללה חביבי, שמענו אותך, אתה, לך הביתה, אני מכיר אותך. אמר לו, מי אומר לו, אחיו הבכור? למה? גדולים לא יכולים, אתה רוצה עכשיו להגיד שאתה
נהיית, כמו שאומרים, בעל יכולת. הלך לשאול. הלך לשאול, אמר לו, אני רוצה להילחם בפלסטין. למה הרגיש שהוא לא יכול לסבול? היה לו קנאת השם צבאות עליו. מי יכול לדבר ככה על עם ישראל? מי יכול לדבר ככה על השם אלוקי ישראל? אמר לו שאול המלך, אתה? ראה אותו ככה בחורציים, אמר לו, גיבורים פה יש. אף אחד לא יכול לעמוד בזה, הוא אומר, הוא לא יודע איך לעמוד בזה. איך אתה רוצה? אמר, אני, אדוני המלך, רואה את הצאן של אבא שלי. והנה פעם אחת בא הארי. לקחתי המקל, באתי להכות אותו. והנה הגיעה הלוויה. באתי להכות גם אותה, והנה הגיע הדוב. באתי להכות את הדוב. עכשיו הם 3 כבר. באה הדובה. הוא אומר, גם את הארי וגם את הדוב יקעב. השם יתברך. סליחה, השם יתברך. אשר הציל אותי. ועזר לי להרוג את הארי והדוב והדובה. הוא יעזור לי להשמיד את האויב הזה. הרשע הארור הזה. והנה, אמר לו, טוב, תשים עליך בגדי צבא. נשים עליו את הבגדים, לא יכול ללכת. אמר, אני לא רגיל בזה, אני רגיל ככה בדבר הזה שלי. אמר, טוב, תלך בהשם איתך. הלך, הגיע לשם. איך שהגיע לשם, עומד בגבעה ממול גוליית. גוליית רואה אותו עם מקל רועים. עומד לו, החלב אני, כי אתה בא אליי במקלות. אמר לו, בוא אני ארים אותך עכשיו, נזרוק אותך עוף השמיים, נאכל אותך באוויר. אמר לו, הוא ענה לו, דוד המלך ישראל אחד. ענה לו דוד המלך ואמר לו, אתה בא אליי בחרב ובחנית. בשם השם. ואני בא אליך בשם השם, אלוהים עפות ישראל, אשר הערפת. היום הזה יסגרך השם בידי. היום הזה מכה איומה אתן לך. ובא לקחת 5 הלוגי אבנים לפניכם. שם אותם בתרמיד, בא להוציא את האבנים, כל אחת מריבה, זו עם זו, זאת אומרת, בידי יעשה הנס, על ידי יעשה הצדיק את הנס. התאחדו בינתיים, לא חשבו התאחדו ביניהם. יש על זה סיפור גדול ברבול, ואומר מה זה להתאחד. זה לא דבר פשוט להתאחד, זה רוצה לעשות סירוגים של נס, ללמוד מאבנים. רש"י אומר, זה לא תעלה מערוף הנזבחים, ומה האבנים שאין בהם. אבנים. אלה אבנים שהיו פה בכיס בילקוט, הרועים. רבו ביניהם כדי שיעשה. זה מסירות נפש של אבנים. מה יש ללמוד מזה? זה תענוג, זה ללמוד מוסר. ללמוד מזה מוסר, איך להתאחד, לכבוד השם יתברך במסירות נפש. אבנים! זה לא דבר פשוט, רבותיי. אבנים באו בסוף את האבן אחת, לקח את האבן, והנה לקח ושלח אותה. בא המלאך מיכאל הרים לו את מצחק נחושת, הוא היה כולו מצופה, לא היה רוצה לפגוע. אי אפשר לפגוע. אבל המלאך גבריאל ראה את הגבורה של דוד, את המסירות נפש שלו, את ההשתדלות, הכל זה השתדלות. אתה רוצה ללמוד דף גמרא, אתה רוצה ללמוד מסכת שלמה, אתה רוצה ללמוד כל הש"ס, כל שולחן ערוך, כל הרמב"ם, אתה יכול, זה רק השתדלות. אתה תעשה את ההשתדלות, אבל כבר לא יתחת לבך במעלה. הוא עשה את ההשתדלות, המלאך גבריאל פתח את מצחק נחושת, ותטבע האבן במצחו, אומרת הגמרא מסכת סוטה. טבעה האבן במצחו, עכשיו כשאדם מקבל מכה במצח, ככה האבן באה לו במצח, הוא נופל אחורה. אבל מה, ויפול על פניו ארצה. אומרת הגמרא, למה שלא יטרח אותו צדיק? שלא יטרח אותו צדיק ללכת עד הראש שלו ולחתוך לו את הראש. הרי הוא לקח את החלב שלו, חתך לו את הראש ואמר, הנה הראש שלו. שלמה, הראש עוד. אז תראו מה זה. 2 ניסים נעשו לו לדוד. הנס הראשון שהשם הציל אותו שלא ימות, זה אומר יחיה, ויהרוג את האויב. והנס השני, שלא יטרח אותו צדיק. דהיינו שלא יהיה לו טרחה לב, מה זה טרחה לב? זה דבר חשוב. של מה צריך הנס השני? מספיק שעשה לו את הנס הגדול. העיקר של החיים, זה הנס האמיתי. מה זה עכשיו אומרת הגמרא? שלא יטרח אותו צדיק, מה העניין? אומר רבי חיים שמואלביץ, אומר דבר נפלא, אומר, כשילד לומד תהילים, הוא יושב לומד שעה תהילים בבית הכנסת או בבית המדרש, ונותנים לו איזה במבה. או שקית סוכריות, או שקית אחרת. נותנים לו איזה פרס. הוא בא הביתה ואומר, אמא, קיבלתי פרס. מה? זה הפרס. זה הפרס. אתה למדת תהילים שעה, אתה יודע מה זה ללמוד תהילים שעה? עולנים יונקים סת העוז. עכשיו אתה דיברת חיילים לתורה. נתת כוחות לעם ישראל עכשיו. אתה עכשיו מלמד זכות על עם ישראל כולו, בתהילים של השעה. לא, הוא מסתכל, על מה הוא מסתכל? על הבמבה והממתק. לכן על זה הדרך, אני לא אעריך. אתם ראיתם פעם אנשים שיש להם
שלטים, כותבים, זאת לתעודה כי הוא זה וזה, קיבל כך וכך והוא כזה והוא למד ונבחן. למה צריך את זה? אתה למדת, הלימוד עצמו הוא המועיל, מה עכשיו התעודה הזו, מה תעשה? הפרס הזה, אין בו ממש. הפרס לא שווה, העיקר זה לא הפרס, העיקר זה עצם הלימוד, עצם הדבר שעבורו קיבלת את הפרס. ובאמת, זה נכון, אלא מה? כשאתה לומד ונבחן ומקבל פרס, זה מעיד שהממונה או הרב או האבא או מי שזה לא יהיה המבוגר הגדול, זה מעיד שהוא מרוצה ממך. הוא מרוצה מהלימוד שלך, והוא רואה שהלימוד שלך היה לתועלת. אותו אדם שנבחן, אני מדבר במדרגות יותר גבוהות, לא על הבמה, שנבחן, הוא למד טוב ונבחן והגיע להישגים. אז עכשיו הוא מעיד עליו, הבוחן מעיד עליו, שהוא למד טוב וידע טוב, אז זה אישור על הדברים שהוא עשה. זאת אומרת, האישור הזה זה הסיפור. אותו דבר הקדוש ברוך הוא מאשר לעם ישראל. אומר לעם ישראל, אתם אמרתם אל השם אליי, ויצאתם לעשות מסירות נפש. שבאו נגד השם ונגד משיחו, ואתם עמדתם בזה, ועמדתם לשמור מכל משמר את היהדות הטהורה והצרופה. עמדתם לשמור מכל משמר את אמונת השם יתברך. עמדתם לשמור מכל... וזה, תדעו לכם, לשמור מכל משמר. כל אחד ישאל את עצמו, אני לא עכשיו מפקח לראות מי שמר, מי לא שמר. כל אחד ישאל את עצמו. כשהיינו ילדים, היינו רואים צועקים שבס בכיכר השבת. בכיכר השבת היו נוסעים מכוניות. היו נוסעים לתל אביב. ברחוב יעקב היו נוסעים דרך כיכר השבת. מלכי ישראל הולכים לתל אביב. אז היו נוסעים, כל שבת נוסעים. זה היה ממש מכאיב ומצער איך אפשר לראות יהודי בירושלים, עיר הקודש, מחלל שבת קודש ובועט במצוות השם יתברך לשמור את השבת הקדושה שלנו. איך אדם לא מתחלחל, איך אדם לא מזדעזע. הרבה אנשים רואים מכוניות לא מזדעזע. רואים מישהו מחלל שבת לא מזדעזע. רואים מישהו עובר עבירה לא מזדעזע. לא, אז זה לא מחלל שבת. לא נוסע, לא... רואים מישהו מדבר לשון הרע. לא רק שלא מזדעזעים, לפעמים משתתפים איתו. שנוסעים לנו, ולא מדבר רק על אנשים חילוניים. לא מדבר על אנשים קלי דעת. מדובר על אנשים שהם, ברוך השם, בני תורה, עלולים להיקשר בדברים כאלה כמובן אלה. אשר עשי לנו. וזה מבהיל הרעיון. צרות אחרונות. יצאתם במלחמה. לא רק שאני אציל אתכם. לא רק שאני אתן למעטים שינצחו את הרבים. לא רק שהחלשים ינצחו את הגיבורים. אלא שאני אתן לכם שתראו באור גדול איך נר קטן שעושה מתאים ליום אחד יהיה 8 ימים. למה? וכי לאורה הוא צריך. אני מרוצה מכם, אומר הקדוש. אני שמח בכם. אני שמח על המסירות נפש שלכם. מה ישנה ראשונים זה יתרחש לו ניסה, וענן לא יתרחש לו ניסה. הם הראשונים היו מוסרים עצמם על קדושת השם. מוסרים עצמם על קדושת השם. זה לא דבר פשוט. המסירות נפש הזאת, למסור נפש על קדושת השם, זה הדבר הגדול. וזה פלא פלאים, ממש פלא פלאים. אותו דבר גם יוסף הצדיק. אתה יוסף הצדיק, שהוא עומד בצדקו, שלח את העגלות לך. היה ממשיך, לא בסיפור מהם כצד אורי, היה ממשיך ללמוד כל הזמן. מה אבא לימד אותו? אני לא מסכים. אז זה חשוב לדעת, זה בחיים. ואותו דבר דוד המלך. לא רק שאני שמח בך שאתה מוסר נפש וכואב על קדושת השם. אני אתן לך לראות שלא תפרח ללכת. אני אתן לכם שאתם, כמו שאומרים, תהיו יוסף הצדיק, אתה תעלה לגדולה. אבל אני אתן לך לעלות לגדולה מהמצבים הכי קשים. אתה תעלה לגדולה. רבותיי, זה תירוץ אחד, אבל תירוץ שני זה הדרך של רבותינו ורבותינו. יש עוד תירוץ על זה. העניין הזה שאנחנו נותנים בדרך אבותינו, זה סגולה גדולה. מי שהולך בדרך אבותינו, ורבותינו הלכו בדרך אבותינו. אתם יודעים מה זה? עבודת השם, זה להאמין לשם יתברך בלי הפסקה. בלי הפסקה. מה לעשות? בלי הפסקה הוא מאמין בהשם יתברך. הוא עסוק באמונה בהשם יתברך בלי הפסקה. זאת אומרת, אין לו מחשבות אחרות. אנחנו יכולים לחשוב עכשיו על דברים אחרים. מוריחיים זכר צדיק קדוש לברכה, כשהיה בא מישהו ושואל שאלה, היה אומר לו, אני רואה אם זו שאלה עניינית,
זאת אומרת, שאלה שהיא רוצים להבין, אתה לא מבין את הקושייה, אתה לא מבין את התירוץ, אתה לא מבין את התוספות, אתה לא מבין את ראשית. מחר תשאל, תתעניין, אתה רוצה ללמוד, רואים שאתה רוצה ללמוד. אבל לפעמים היה בא איזה אחד מתחכם, רוצה לשאול שאלה בשביל ככה. היה אומר לו, מה מתרבש? היה אומר לו בפירוש, כאילו מה אתה מעמד, מה העניין שאתה רוצה להראות? זאת אומרת, הוא לא היה נותן שיבזבזו לו את הזמן בחינם. למה? כי הוא רצה דרך התורה הישרה, דרך ישרה בדמיון. זה הדרך של אבותינו. מור יחיא עבאד, אני לא אשכח, שהוא היה לא יכול לראות דברים שאנחנו רואים ועוברים בשתיקה. מה שהזכרנו קודם, מסירות נפש. לא, זה לא היה דבר אפשרי, אין מציאות כזאת. לא היה אפשר. היה אפשר רק, אתה לומד תורה, אתה נחשב. אני זוכר שהמור אבי זכר צדיק לברכה שבא מתימן, בא ללמוד שם בבית מדרש, ישב שם בקצה, בפינה. כמו שמורה, יחיא עבאד בא לארץ ישראל וישב בישיבות שהוא מצא, פעם במאה שערים, ישיבת מאה שערים, פעם בישיבת, היה גם כור חיים, ואחר כך בישיבת עץ חיים, כן. בעץ חיים ישב, לא היה לו מקום לשבת, אפילו עמד בפינה שם. היה עומד ככה בקור. אתה יושב לומד, זהו. אם אתה בן תורה, אתה צריך לדעת רק זה המקום שלך. זה העסק שלך. זה הביזנס שלך, אתה לא עסוק בשום דבר אחר. וככה הוא עשה. ישב ללמוד. כשראה את אבא שלי, אמר לו, בוא תשב איתנו בבית דין. הוא היה, בבית דין הקודם, היה מוריס השייך, אבא של חיו השייך. זה היה בית דין של התימנים לפני קום המדינה. היה גר בצפניה. מה? היה גר בצפניה. לא, זה לא קשה. זה משהו אחר. זה לא משפחה. לא משפחה. הם לא משפחה. לא, אולי יש קשר. זה לא משפחה, לא. הם היו, היה לו חנות ספרים בחבקוק. היה לו חנות ספרים, עכשיו חתם. עוד לא נולדו. לא חשוב, אבל אבא שלו יודע. היו פתקאות בבית. ילד אבא יספר לו. למה אבא עוד זוכר. אז על כל פנים, היה, המורי היה שייך שנפטר, אמר לפני שנפטר, אמר שהוא, מורי יחיא עבאד, הוא יהיה הגייבד, הוא יהיה גאון הבית דין. זאת אומרת שהוא ימלוך. מי אמר? מורי סלמה שייך. למה בדיוק הוא בא, אמר הוא ימלוך, למה הוא היה ראש ישיבה. זה היה הרב של בית הכנסת שמעון הצדיק. ואבא שלי היה קשור איתו, הוא קרא לו המורי שלו. אפילו שהוא היה בתימן, אני נאמר לי תלמידי חכמים אחרים, שבא לארץ, הוא עשה אותו שהוא יהיה הרב שלו. הוא לקח אותו כרבו, אפילו שאבא שלי בא לדין, והוא היה שמי. אבל אבא שלי ראה בו שהוא היה הפלא ופלא. גאון עולם, יודע ש"ס וראשונים ואחרונים, יודע רמב"ם ראשונים ואחרונים, יודע שולחן ערוך ראשונים ואחרונים. מי זה? מורי חב"ד. כל מקום שהיו שואלים אותו, אני זוכר שהיו באים רבני הישיבות, ראשי הישיבות, שואלים אותו שאלות, היה עונה להם. אי אפשר לתאר, דיינים, אבות בתי דין, היו באים שואלים אותו שאלות, היה עונה להם. בקלות, התימנים עוד דבר, יש דבר מעניין, שהם עונים בקצרה ככה. לא עושים פלפול ומעריכים, אלא מיד אומרים שניים שלוש מילים, ומסכמים את הערב. כמו סיפור, היה מרגש לשם מוכן. העולם משנה דרך קצרה. אז הם היו ככה, כי היו רוצים להמשיך עוד ללמוד, להמשיך עוד להתעלות בתורה, להתקדם. זה הפלא ופלא. הוא ראה את עצמו בתור תלמיד. גאון העולם הוא היה. ראה את עצמו בתור תלמיד. אני זוכר שהייתי בא בליל שבת, היינו מתפללים בבית כנסת בלדי. והיינו באים לקבל ברכה בבית הכנסת השמי. לקבל אצלו ברכה, לקבל ממנו ברכה בליל שבת. חוזרים הביתה לקידוש. אז היינו, אז אבא שלי היה מדבר איתו בלימוד, אז אני אחר כך עומד לידם, אז הוא אומר, תקבל ברכה ממורי. אז אמרתי, כבר קיבלתי, עוד פעם, לא יסיק, עוד פעם תקבל. אז הייתי מנשק לו עוד פעם את הילד, אני זוכר בתור ילד. נשק לו זה ומברך אותי עוד פעם. אבל זה היה דרך שהיה, הכל היה דרך לימוד, דרך תורה. היו מדברים שבות שעולם, כבר היו נזכרים באיזה עניין, באיזה סוגיה, כבר היה להם מה לדבר, היה להם מה לשוחח. אבא שלי בא להתפלל איתו פעם, מורי חיים קסר, אמר לו, אתה תעלה, שליח ציבור. למדו שיעור, אמר לו, אתה תיתן את השיעור. היה ביניהם אחווה כזאת, מין אחדות כזאת. לא היו מקפידים זה על זה, לא היו מקנאים זה בזה. הכל היה כמו משהו, הפלא ופלא. הפלא ופלא, אי אפשר לתאר את זה. אני זוכר בתור ילד, שאני הייתי משוויץ, הייתי אומר, אני, סבא שלי, הסבא רבא שלי, היה צדיק קדוש בעיר העתיקה, והאבא שלי, שבדל החיים רוקים, הוא תלמיד חכם עצום, כל הרבנים, הרב אלישיב מדבר איתו בלימוד, והרב זה, והבעל, אז אמר לי, אבא שלי זה לא חוכמה. אמר, אלה עשו הראשונים, כבר עשו את התפקיד שלהם.
זה לא החוכמה שאתה מתפאר בהם. החוכמה שהם יתפארו בך. אמר, אתה עכשיו תהיה תלמיד חכם שהם יתפארו בך. זה היה סוג של מחשבה. ככה היו התימנים. זאת אומרת, היו רוצים שאתה תשב ותלמד ותעסוק בתורה. ותראה, אנחנו היום נגיד, הוא היה והיה והיה. הם היו כולם חכמים, כולם נבונים, כולם גאונים. אני אומר לכם, מוריס סוביירי, היה בא אלינו הביתה. היה יושב מדבר, איזה חוכמה, איזה תורה היה בתימון. ואיזה, הפלא ופלא. אבל, נו, מה עכשיו? רק שנחזיק את זה בידיים, נשמור את זה בפנקס. התימנים אומרים פנגס, דרך אגב, שתדעו לכם. פנגס. שאלתי את אבא שלך. אבא, כן, שאלתי אותו. איך אומרים על פנגס? פנגס, כן. אבל לא העיקר לשמור את זה בזיכרון ולעשות סיפורים. אנחנו לא חיים על הסיפורים, זה רק בשביל לעודד אותנו ולדחוף אותנו ולמשוך אותנו עוד ועוד, להגיע למצב שאנחנו נלמד. ואני אתן לכם עצה של מבוגר, אני קצת מבוגר מכם, אז אני יכול להגיד לכם שאני אתן לכם עצה, תיקחו לכם נושא, תלמדו אותו היטב, אבל מה? 24 שעות, 7 ימים בשבוע, ללמוד את הנושא הזה, עד שתדעו אותו בעל פה, ולשנן. אחרי שהבנתם אותו, למדתם אותו בעיון, לשנן אותו, ועוד פעם, בכל הדרך, ושוב פעם. עוד נושא, ואוכן עד הדרך, עוד נושא, ואחר כך תחזירו, איך אומר? 40 זמנים, מלח בכיסו. בהלכות שחיטה, מביא שם בנו באר הגולן, אני חושב, אני כבר לא זוכר. הוא מביא שם על הצד, הוא אומר שמה שהשוחט צריך ללמוד את כל הלכות שחיטה, ללמוד אותו בכל יום, עד חודש. אחרי חודש צריך ללמוד אותו פעם בחודש. אחר כך ללמוד אותו פעם בשנה. כל הזמן לחזור, כל הזמן לשנן. תארו לכם שבאים אברכים ושואלים אותי, מה זה מותר, מה זה אסור? אתה לא יודע, אבל לא למדת את זה. אתה לומד 40 שנה, אתה ללמוד, לדעת. מה זאת אומרת? חייבים לחזור כל הזמן. ואם אתה אומר, אני יודע, זה איך שהייתי ילד קטן, הייתי אומר, אבא, אני יודע כבר. אני יודע את הסוגיה. היה אומר, זה משפט חשוב לדעת אותו. תלמדו את המשפט הזה. אם ידעת, לא תדע. ואם לא ידעת, אולי תדע. אם אתה חושב שידעת, אתה כבר, די, חוסם את עצמך ללמוד ולדעת. ואתה כבר יודע, אתה מרגיש שאתה כבר גאון, אתה כבר גאון, אתה יודע הכל. אז לא תדע יותר, לא תוכל ללמוד יותר. אבל אם לא ידעת, אם אתה חושב שעדיין לא ידעת, אפילו שאתה יודע את הסוגיה ואתה יודע אותה בעד פה, ואתה יכול לתת שיעור בסוגיה. ואתה חושב עדיין שלא ידעת, אולי תדע, אולי יהיה לך צ'אנס, יהיה לך הזדמנות, שאתה יכול לדעת עוד פעם ועוד פעם. לכן רבותיי, כל העניין של חנוכה זה לשים לב, זה יפה מאוד שאתם אוהבים את הרבנים שלנו והצדיקים שלנו והסיפורים. מי לא אוהב סיפורים? ספר להם את הסיפור מחילה על הילד שנחתך, הוא עשה תפילה, זה חשוב. אצלנו התימנים בדרך כלל, אתם יודעים שילד קורא לו משהו, לא ילד, כל אדם שקורא לו איזה מקרה השם עשי לנו, לא תקום פעמיים צרה, כשיש איזו צרה צרורה, או נופל, או נחתך לו יד, או נחתך לו רגל, או נפצע, איזה פציעה כלשהי, או איזה אסון כלשהו, השם עשי לנו שלא יהיה לעם ישראל שום אסון ושום פצע, שיהיה רק בריאות וחיים טובים, ויראת השם. הרב מחילה משהו קטן, שהדרך שהרב אומר, עלה לי ברעיון, אומר לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו. אמרתי, יש את הבת עין שאומר אח וגם, בא למעט, בא לראות. אמרתי, חכם, אם אתה לוקח לצד ימין, כף זה כלי, חכם, חד זה חסר. אבל אם לצד שמאלו זה מן, זה מלא, הוא מרגיש מלא, אז לב כסיל לשמאלו. חכם, הוא חסר, תמיד מרגיש שיש מה ללמוד. אני לא נתן לזה לסייע, לרב. סליחה שאני עוצר, אבל יש ספרים של מור אבי, הגאון הרב שלמה צברי, בכניסה, בית דוד ושלמה. יש שם דברים נפלאים על הש"ס, על ההלכה. לא ככה מפרסמים. אני רוצה להגיד לכם שהגאון שיושב לימיני פה, מוריס ליימן, השם ישמור אותו, אני אומר לכם גאון, והוא רק אדם צנוע כמו כל התימנים. הוא אדם צנוע, אבל זה לא לכם שמה שהוא עשה. מרא דאתרא, אבל לא רק פה מרא דאתרא, הוא מרא דאתרא גם בגדרה, גם בעוד הרבה מקומות. ואני אומר לכם, אני תמיד מדבר איתו ונהנה ללמוד איתו ולשמוע ממנו עוד ועוד. למה? תמיד יש לו חידושים ודברים בעיון נפלאים. אני אומר לכם, מי שיזכה להתבונן במה שהוא כתב, מי שיזכה בהתבוננות, הכל זה הוא בא יבין ושם רפא לו, הכל זה עניין של התבוננות. מי שיזכה להתבונן במה שהוא כתב, אשריו ואשרי חלקו. לכן תשימו לב על זה מאוד, שהספרים האלה זה לא ספרים, אני אומר שצריך לעשות קודם כל 7 נקיים לפני שנכנסים לספר, כי זה תורת אלוקים חיים, אתם תצחקו, אני יודע שזה נשמע לכם מצחיק, נכון? אתם חושבים שלא, אבל תדעו לכם שכל דבר, אתם יודעים מה זה שלא ברכו בתורה תחילה? הם היו לא עוסקים בתורה,
אבל אומרת הגמרא על מה חרבה הארץ שלא ברכו בתורה תחילה. לא עשו שבעה נקיים לפני. אם היו עושים שבעה נקיים בהכנות של התורה ולדעת מה זה תורת אלוקים חיים, היו בוודאי עולים ועולים מעלות התורה והיה הבית נשאר והכל נשאר. אז אני אומר לכם שזה, מי שיזכה בלימוד הזה זה דבר גדול. אני רק אספר, בשביל שאני כבר מתעייף. אספר רק את המעשה הזה, זה מעשה חשוב שהתימנים, שקורא להם משהו, אני מדבר לא על הדור שלנו, הדור שלנו, מה היה? איך היה? מה, אתה שמעת? מה, איך זה? מה, האוטובוס? מהמכונית? זה ממש, מה, ערבי? או, זה היה פיגוע, או, ככה. מה כתבו בעיתון? מה אמרו ברדיו? מה אמרו בחדשות? ככה מדברים, זה השפה. באים להסתכל במאורע. זה השפה. זה השפה. אתם יודעים מה אומרת הגמרא? זה מדרש אומר. כשהכלב מקבל מכה במקל, הוא נובח על המקל ורוצה להכות ולנשוך אותו ולתקוף אותו. זה המציאות, אנחנו לא שמים לב. אז הגנים שלנו, כשהיו רואים מה שקרה, הוא לא היה שואל מה היה, איפה הוא נפגע, מה מידת הזה, פצוע קל, פצוע קשה, פצוע בינוני, איפה הוא נפצע, בעצם מה היה, מה לא היה. אמרו מישהו קרה לו משהו, השם עשי לנו. יואו, היו עושים ככה על חנה, אורי הירי, זה צדיק ולך. זה אני זוכר את זה, עוד שהייתי צעיר. אני זוכר שהיה עשו, יואו, השם יעשי לנו. צריך להבין את הסיפור, לעשות תפילו, שלא תאמרו פעמיים סורו, ושיהיה רפואו, ושלא יהיה דבר כזה, לא יגרוע דבר כזה בעם ישראל. אתם זוכרים את זה שאמרו שמה, אם יפול מסערת ראשו ארצה? מה זה יפול מסערת? כמה שערות נופלים לכם היום? אתם יודעים או לא יודעים? מי שם לב בכלל? אתם יודעים, בשבת אסור לגוע בזקן, אסור לגוע בפאות. למה? שלא יפול שערה, שלא יחתוך, יתלוש בשבת. צריך להיזהר. אתם יודעים כמה שערות נופלות? שלא ייפול מסערת ראשו ארצה. ככה היו הזגנים שלנו אומרים שכל דבר שקרה, הכל מאיתו יתברך. אתם יודעים איך היה המנהג של אבותינו והזקנים והזקנות שלנו? כשהיה קורה משהו, לא במקרה, רק הוא מחפש את המשקפיים או את השעון או את הספר, ולא מוצא. היה מרחוב, לא, בלי לשמוע עליון. זאת אומרת, אני חטאתי להשם יתברך, לשמוע עליון, שאני חטאתי לו, שאני צריך לסבול איסורים, שאני לא מוצא את הספר, לא מוצא את המשקפיים ואת המפתחות. מה זאת אומרת? זה לא שאני עכשיו איפה שמתי ואני אעשה פרשנות ואגיד לא, אתה אשם, אתה לא אשם. אני חטאתי לבורא עולם, בגלל זה אני צריך לסבול עכשיו, זה סוג של איסורים, שהאדם עכשיו סובל שהוא לא מוצא, פשוט צריך למצוא. עד כדי כך. לכן, זה לא לראות את התפיסה, לשנות את התפיסה, זה הכוונה. התפיסה צריכה להשתנות. גישת עולם שונה. גישה של האדם, איך להתבונן. אם אדם יודע באמונה, הצרופה והטהורה שלו, של דרך אבותינו, שהכל מאיתו יתברך, ואין אדם נוקף אצבעו מלמטה על כך וידם על הלימה. זה רבותינו הקדושים. הכל מה שהיו מזכירים לנו, זה מאיתו יתברך. אבל יש סיפור על הקסה, הסיפור על הילד. אני עכשיו מספר את זה. פעם אחת אמרו שילד אחד נפצע ונפל על מדרכה ונפצע, ולא ברגל, זה היה פה בין הזה, במצח. נפצע ולקחו אותו לבית חולים, אשר עשי לנו ילד יהודי מהילדים של הקהילה. אז אמר מורי יחיה, יואו, עשה ככה, צריך להזמין את הציבור לתפילה, ולבקש סליחו מהקדוש ברוך הוא, והכל, מה שהפסוק אומר, אבל אשמים אנחנו, כאילו אנחנו כולנו אשמים שיש לנו דבר כזה. זה ידוע, צריך להסביר את זה גם, ידוע שאם יש איזה מקרה, שלא יהיה רק מקרים טובים בעזרת השם שהשם יעשה, הכל מאיתו יתברך, אם יש איזה דבר שהוא לא טוב, זה ידוע שאם אדם ראה אותו או שמע אותו, אז בוודאי זה היה קרוב אליו, בוודאי שמן השמיים רוצים לעורר אותו. למה? מי יודע איפה הוא אשם, איפה החלק שלו באשמה. זה לא סתם, זה לא דבר באשמה. ידוע שאם אדם למשל רואה חילול שבת, פעם אחת האדמו"ר בבעלז, לא הקודם, צדיק יסוד עולם. אמרו לו יש חילול שבת בירושלים, הוא היה ברחוב אגריפס בסוף. אמרו לו יש חילול שבת, אמר מה? פלטרים של מלך, חילול שבת, לא יכול להיות. אמרו לו כן, בוא נקח. אמר, תראו לי, אני רוצה לו. לקחו אותו מאגריפס, הגיעו לקינג ג'ורג'. בקינג ג'ורג' הלכו עד רחוב יפו, מרחוב יפו הלכו עוד פעם למטה, עשו עוד בן יהודה, קינג ג'ורג' חזרו. אף אחד לא עבר עם מכונית באותו רגע, באותו זמן. אף אחד לא עישן בשבת באותו רגע לידו.
כי הוא לא היה לו איזה עניין לתקן בעניין השבת שלו. שמירת השבת שלו הייתה כל כך מושלמת, שלא היו צריכים לעורר אותו מן השמיים, עד כדי כך. אז אם אדם רואה דבר לא טוב, שידענו שמעוררים אותו על הדבר הזה, שידע שצריך לשים לב. למה? אני לא שמים לב שבצילנו. ולכן אם אדם ישים לב שהכל מאיתו יתברך, הכל מאיתו יתברך, אז התפיסה שלו והגישה שלו לכל נושא תהיה גישה בריאה, גישה מתוקנת, גישה עניינית. דהיינו שהשם, השם יתברך מעיר אותי, השם יתברך אוהב אותנו. מה זה את השם אליו השם יוכיח? לא רק את מי שהוא מכה בו, גם את הסובבים אותו שרואים את המוכה ומצטערים עליו, גם אותם הוא מוכיח. כל אחד ברמה שלו. יש תוכחה שהאדם רחוק, שמועה רחוקה. הוא שומע, זה כבר לא משפיע עליו כל כך. האדם הזה צריך לקבל תוכחת קלה. למה? הוא צריך תיקון מסוים. אבל בכל מצב שאדם רואה, כל דבר שאדם שומע, כל דבר שאדם חווה, חוויה מסוימת, ולא יכול וכן יכול, במצב שאין לו אפשרות, ידע שהכל מתקבל. ואם אדם ידע את הדברים האלה, רבותיי, זה העניין של האור של החלוקה. במסומי ניסה, מה זה במסומי ניסה? שהכל מאיתו יתברך. כי השם יתברך עשה את הכל. השם יתברך עושה את הכל. השם יתברך יעשה את הכל. אנחנו אומרים לא שמים לב לפעמים. אדון עולם אשר מלך בעבר, מלך בעבר. בטרם כל יצירים. לפני שנבראו הנבראים, הוא כבר היה מלך. הוא כבר מלך. לעת נעשה בחפצו כל, כשנעשה כבר בחפצו כל הבריאה, אזי מלך שמו נקרא. אזי מלך שמו. הוא נקרא מלך. בהווה. בהווה. בזמן שהבריאה קיימת. ואחרי תכלות הכל, וגם אחרי הסוף של הכל, לבדו ימלוך לו. הוא יהיה לבדו, עדיין הוא ימלוך. דהיינו מלך מלך וימלוך לעולם ולעולם. השאלה היא, זה לא רק להגיד את זה, השאלה היא לחוש את זה. אם אנחנו חשים את זה, זה השאלה. אם אנחנו יכולים להבין את זה, לתפוס את זה, ולהרגיש את זה, בכל רגע. ולדעת את זה, אז החיים שלנו יהיה הרבה יותר טוב. גם אדם, אתם יודעים, יש אנשים שיש להם אמונה, אז כשקורה להם משהו, זה הכל מאיתו יתברך. עכשיו אני רק צריך לעשות תשובה, לעסוק בתורה ובמצוות, גמילות חסדים, ואז השם הכל יהיה טוב. אז אדם נוגע את זה הרבה יותר טוב. לעומת אדם שאין לו את זה, אין לו אמונה, אין לו תפילה, אין לו תורה, אין לו יראת שמיים. מסכן האדם הזה, אין לו במה להיאחז. לכן, זה כל העיקר, צריך לשים לב על הדברים האלה. השם ברוך הוא יראה עלינו בעין חמדתו, שנתבונן ונשים לב על הדברים האלה, ונראה איך להתנהג כרצונו יתברך, לעשות רצונו כרצונו. ולעובדו בדבר שלו. תשקו ונצאו ברוך. לא, אני לא. שלמה המלך עליו השלום אומר, לכל זמן, לעת לכל חפץ תחת השמיים. זמן היה לו לנוח להיכנס לטבע, וזמן היה לו לצאת. מה הוא בא למד אותנו? שנוח נכנס ויצא? מה אני אומר? אלא כמו שאמרנו, שאם אדם יודע שהקץ של הגלות שלו, כשהתחילה, אז כבר היה הסוף בהתחלה. לכן, המקץ זה גם התחלה וגם סוף. אז זה קץ שם לחושך. יוסף ידע שבסוף יצא מהגבול. אבל הוא ידע את זה כבר בהתחלה. הוא שאמר שלמה, לכל זמן, הרב שלנו אמר פעם, עליו השלום, הוא אמר שהוא בדק בכל השפות, הוא לא מצא בכל השפות שזמן עניינו הזמנה. רק בשביל הכל. בכל השפות. הזמן אצלנו זה עניינו, מזמינים אותנו לאיזה מקום. אנחנו לא סתם פה. אנחנו כל יום ויום מתקרבים לחתונה. מתקרבים לזמן. זה בית מועד לכל חי. מועד זה הכוונה, מגיעים לאיזשהו. אז זה היה אבותינו הקדושים בתימן. הם ידעו שהם יגאלו. והם היו פתוחים. כל הזמן ירושלים, ירושלים, ארץ ישראל, ארץ ישראל. 2000 שנה היו שמה. המקץ, הסוף שלהם זה כבר היה בהתחלה. ובזה הם עמדו באמונתם התקיפה. עם כל מה שעשו להם הישמעאלים שמה. נכון שהתימנים
נכון שהתימנים יחסית לשאר העדות לקיקו דבש בתימן, נכון. יחסית, כמובן. אבל הם גם, סוף סוף זה גלות. היו איסורים שם. גלות בוזה, היה... הרבה איסורים האלה. אבל דבר אחד הם ידעו. הם יגאלו ויפדו בסוף. זה מה שעמד. אבא שלי עליו השלום. כל הזמן היה משבח את ישראל. מה שזו לא זוכינו, מה שלא זוכו, אבדנו, מה אבדנו. כל הזמן היה אומר את זה. והם מתעצבן על אלה שהיו מדברים, אומרים מה, אין לנו תיאבון פה. אומר בטח, בתימן לא אוכלת 3 ימים. יש לך תיאבון גדול. פה אתה אוכל 2 פרוסות, אתה שבע. יש יותר טוב מזה. מהירה, חס ושלום, אבא שלי אמר לי עליו השלום, בתימן, הוא אוכל 2 לחמים שלמים כאלה, ועוד היה רעב. וכללש במעיים. אז שהגיעו לכאן תלמידי חכמים ענקיים, מופלאים. אבן ספיר, לפני 180 שנה הוא היה. הוא הגיע על תימן, בנדודים שלו, הוא הלך להודו, הגיע על תימן. היה איזה מחוז אחד שם, חרז, חריזי, מה בשם. הוא אומר, והנה, מורה שם כאחד המורים הגדולים בארצותינו. מורה של כפר קטן. מי זה המורים הגדולים בזמנו? הרב מבריסק, זה אור שמח. הוא אומר, כאחד המורים הגדולים בארצותינו. הגיע לצנעא התחלף, היה שם מורי סלימן אלגרה. הוא אומר, המורי של צנעא, אמר, הכל בעל פה. בור סובו שאינו מאבד טיפו. הכל בעל פה. בעל פה. לא דיבורים. בעל פה, נורת המאור, רבנו עובדיה ברסל, הכל בעל פה. היה לו מצלמה לא אלקטרונית, מצלמה של מימד 5, בוא נגיד כאן. היו מתקנים את זה שקורא מהספר. הרב נתנאל אל-שייח, אבא של מורה חשך, מספרים לי עליו, הייתי מוסר שיעור בגדרה, היה שם סגין ההורה, מורה חיים סלח, הייתי מגיע ככה ב2, הייתי מגיע מוקדם. כן. היה מגדרה. כן, הייתי מגיע מוקדם, הוא נפטר בגיל 107, הוא עוד למד אצל מורה חייל גפח, זה יסוד דרדעות, אחרי חודשיים הוא ברח לשם, אבל הוא זוכר הכל. הייתי שואל אותו, מי יותר גדול ממי, וזה, יש כל מיני שאלות, וזה, וזה. תמיד הוא אומר לי, מורה חייל גפח, עד שהייתי מגיע מורי נתנאל, אבא של מורה חשך. אומר לי, לא, מורי נתנאל זה דובר אחר. הוא נפטר בגיל 40. הוא סיפר לי, זה מורי חיים סלח הזה, שהיה מורי סעיד אל-עוזרי, שהוא היה הרב של בית כנסת אל-ווסטא. הוא היה הרב של מורי יוסף סוברי ושל מורי חשך, מורי סעיד אל-עוזרי. הוא מספר שמה, הוא היה חזן שמה, במרו היה שם 2,000 מתפללים. אז הוא לא היה מחוות. הוא אומר, יש לך זמן חצי שנה, הם נותנים תורות. יש לך חצי שנה לעבור על זה שלך, איך למה לא למדת? ספר לי מורי חיים חריף, אתה גם כן נגד אותו, שהוא עלה צעיר, הוא עלה שביעי של ברק. אז הוא התבלבל, יש ג'עיו, עינו, הוא לא אמר אותה, כולם קפצו עליו. כשהם יצאו, אז אבא של מורי חיים חריף אמר מורי סעיד אל-עוזרי, מה זה, של ג'עיו, אתם ככה? אומר, היום ג'עיו, מה חלתנו אחר? אז בקיצור, מורי סעיד אל-עוזרי הזה 2 הייתה בצורת, כמה מספר, הם לא משקרים. 2 בצורת. המלך כבר קרא לחכמים, שמה בתימן, אם אין גשם, מתים, אין סיפורים. זה לא כמו בארץ ישראל. מספרים על פנחס ספיר, היה שר האוצר. אמרו לו, יש בצורת. אמר להם איפה? אמרו לו בישראל. אמר, פחדתי, חשבתי בקליפורניה. כי החיטה מגיעה משם. שמה בתימן לא, אם אין מים, מתים. אז הוא סיפר לי מורי חיים סלח, לקח אותנו לבית החיים, בית קברות, מורי סעיד אל-עוזרי. והתחילו להתפלל שמה, אומר, חוזרנו טובים. אתה רואה את הדבור שלו. 3 ימים גשם רצוף. בזמן הגמרא כבר היו חלק מהמוראים, לא יכלו להוריד גשם. אז אלה, כל זה מאיפה בא להם? וזה בא להם היראת השמיים התחורה שלהם, האלימות שלהם. סיפרו לי פעם, הייתי בזה קונטרס, שאיזה מישהו בא, ילמד בישיבת פונוביץ', והרב שם בראש ישיבה פלפל איזה פלפול עצום, 2 שעתיים, פלפול!
הוא בא אליו בסוף השיעור הרעיונות שם טוב של מורי חיים קיסר, על הרמב"ם. אומר לו, אתה רואה הרב, דיוק אחד של מורי חיים, כולל את כל הפלפול שלך. דיוק אחד. לא שהוא כותב. לא שהוא כותב, במפורש, דיוק. הרב בן ציון אבא שאול היה אומר, מי שרוצה לראות אמונה, שילך למורי חיים קיסר. הוא היה אומר לו, הרב, למה כבודו כותב בקיצור? אתם אומרים שקצת בקים שם טוב, זה הכל כמו ראשון, הוא כמו ראשון. לכן אומרו בספרו... הרב שחט אמר זה ראשון, פעם היה אצל בעיה שם בפונוביץ', לא הם מצאו, כן. מה? לא, הסתברו שם באיזה משהו, סיפרו לי תלמידים, ואז לא מצאו לי הדבר, אחרי חודש ימים, בא איזה תלמיד כנראה שהכיר את מורי חיים קיסר, בא אליו, אמרו לי, תשמע, אנחנו בזמן לקח לכך ומשתבחים, לא מצאו. אמר לו, איזה גמרא? אמר לו, מה כזאת? כשהוא התחיל לפתוח את הפה כבר, המורי ענה את התשובה. אחרי הוא עשה את הכל, מה שהמורי אומר, ואחר כך הוא הלך לשם לישיבה למורי. אז בשיעור שם שהרב נתן הרב שח וזה, אז אמר לו, רבנו, הנה, תשובה כך ונה תשובה. אמר לו, מי הוא התשובה? מי זה? לא יודע אם זה אמר להם רב חיים. חיים מבריץ? חיים סמי? לא, זה... הייתי חד בירושלים, תימני, זה כן, הרב חיים קיסר. אבל חשבתי זה ראשון, אומר לו, זה ראשון. אבל אני מוכן לשמש אותו. אריה דר עליו השלום, הכרתם אותו? כן, כן. הוא מספר לי, אריה דר. הכל הכרתם? אריה דר, כן. אריה דר. הוא מספר לי שהוא ומורי חיים, מה נתנו למורי חיים קיסר? מה? נתנו לו לכתוב גיטין בבית דין. אצלנו אחד בעקר, בא מאשקלון, מורי דהרי, היה גאון עצוב. זה היה יותר שלו, היה בעקר. כן, הוא בא לעקר. כן. היה הכל בעל פה. אז הוא מספר לחמי סיפר לה, שבעלייה נתנו לכל אחד מסטינג. אתם יודעים מה זה מסטינג? הוא בצבא, מגש. מסטינג. ונתנו לו גם לו. מורי חיים קיסר עומד בתור לקבל אוכל. אז מורי דהרי זה רץ אליו, מורי, תן לי כמה בשבילך. תביזו את חכמי תימן, תביזו את כולם. אז מה אני מספר לכם? אריה דר הזה מספר לי, הם היו הולכים אוספים מסמרים, והיו כותבים גיטין, הוא ומורי חיים קיסר. מי זה? אריה דר ומורי חיים, היו כותבים גיטין, היה יוצא הרב ונדלברג, ציציני עזר, אני זכיתי לשמש אותו. הוא יוצא בדיון, אומר לו, רב חיים, אני אמרתי ככה וככה, מה אתה אומר? אז פעם אחת התווכחו, זה ספר גט פשוט. מה הרב בן חביב? עבה כזה, כן. התווכחו הדיינים. אז הוא אמר מורי חיים קיסר אמר, אין סברה, מה שאתה אומר זה לא כתוב גט פשוט. להגיד שזה לא כתוב גט פשוט. להגיד שזה כתוב, זה מעלה. אבל להגיד שזה לא כתוב, חיפשו, באמת, זה לא כתוב גט פשוט. מורי חיים שייח עליו השלום. 2 סיפרו לי את זה, אתם לא תאמינו. 2 סיפרו לי את הסיפור. הוא היה בהתחלה מלמד בחורים כאלה בבקעה. בהתחלה הוא היה בבקעה. מורי יחשב. אז הילדים קלטו שהוא לא מורי רגיל. אמרו מורי, תראה לנו משהו. תראה לנו. אמר טוב, תביאו תנ"ך. תביאו לו תנ"ך. אמר, תפתחו איפה שאתם רוצים, פתחו. נגיד פרק א' בעמוס. אז קודם כל הוא הריץ להם את כל הפרק בעל פה. טוב, נגיד. אחר כך הריץ להם את הפרק מהסוף להתחלה. ואחר כך אמר רק תטעמי. זה דברים שמספרים רק על הגאון מווילנה, לא על... והוא מספר לי זה, הרב טיחי, שמורי השייח ליד מורי עבאל בתנ"ך, הוא לא... אני לא מדבר. הסולומי היו אבותינו, היו רבותינו הקדושים והטובים. היה מרדכי שרעבי עליו השלום, איש אלוהים קדוש ונורא נמוס. הרב עובדיה יוסף היה מתבטל אליו. הוא מספר לי, שהרב עובדיה יוסף לא רק למד אצלו קבלה, למד אצלו גם פשט, גמרא.
הוא היה מעביר שיעור בגמרא. הוא אומר לאשתו תפסקי לפי יביע עומר. זה בשביל הדלקת נרות שם. אמא שלי הייתה משמשת אותו. והרב עובדיה יוסף היה יושב ושומע אותו בגמרא. קבלה זה פשוט. אבל בגמרא גם כן הוא היה... אלה האנשים, אני זכיתי עם המשפחה שלי, שבת הזאת בדיוק כמו השבת הזאת. אמרתי, אנחנו חייבים לקחת את כל הילדים למורה חיים קיסר. לקחתי אותם, כמה? 24 שנה, כמה זמן? לקחתי אותם לבית שלו. סקר הוא ישב ככה. 27 שנים. 27. איפה היה גר? בנחלאות. ישב ככה וזה. ביום ראשון הוא נפטר. שכנה שם, ארון. אנחנו ביחד. יחד, אני מדבר איתי שבוע. זה היה שבת. ביום ראשון הייתי מעביר שיעור מגדרה, לא אשכח. הם התקשרו אליי, אמרו לי שהוא נפטר. ואני עומד במסניע. פתאום בא לי טרמפ, לקח אותי עד הלוויה. הלוויה ממש, הוא גם בא ללוויה. בא הרב עובדיה יוסף, לא אשכח בה, משה עטרי היה מנחה שמה. הגיע הרב עובדיה, לא אשכח מה שהוא אמר, היה משיירי אנשי כנסת הגדולה. איזה דיבור. משיירי אנשי כנסת. זאת אומרת, הוא לא הכניס את עצמו לפוליטיקה. הוא נשאר אותו דבר, הוא לא החליף כלום, לא נשאר עם הסמלה, נשאר עם הכל, לא החליף גולבושו, לא החליף כלום, לא. משה אומר... לפני 24 שנה הוא נפטר? 27? כמו שהוא אומר, מה שאומר זה, שמישהו יבא מבלבל לו את המוח, אומר, מה שבתרביש? מה זה בתרביש? מה אתה מבלבל את המוח? מה זה בתימנית? סיטירבה. סיטירבה. סיטירבה, סיטירבה. זה בטורקית. מה זה? זה בטורקית. מה זה בטורקית? אני יודע רק 70 שפות. בקיצור, אז היו באים לשאול אותו, היו מגיעים בחגים ובשבוע, ובאים מוריחים כזה, היו שואלים אותו שאלות, והיה עונה להם, ומקשים עליו, אפילו האחי. עוד פעם מקשים, אפילו האחי. כן, לא יודע כבר. לא נגמר הסיפור. לפעמים מקשים עליו, קושיות. לא, הוא במקב שלו, הוא הרב פיינשטיין כזה. הרב פיינשטיין עליו השלום, כשהוא ברח לרוסיה, הוא שרע את התפילין של רבינו תם שם. אז הרבי מחב"ד אמר לו, כבודו אם רוצה אני אביא לו תפילין. הוא אומר לו, כל מה שנחתי תפילין של רבינו תם זה כבוד אבא, אבא שלו יחסי. אני לפי דעתי מספיק ראשי וזהו. חוזר, כמו התימנים. תימני אף אחד לא הולך רבינו תם. אני בעצמי עד לפני 4-5 שנים, לא נחתי רבינו תם. עד שאחד בא אמר לי, תודה שהרב רצה בי מניח. אמרתי, מה הרב רצה בי? אחרי שבועיים בא לי איזה פרסי אחד, אמר לי, אתה רוצה תפילין של רבינו תם בחינם? אמרתי, פרסי אומר לי בחינם, אז זה כבר סימון מן השמיים. לקחתי מאז, אני מניח שלי. נשאלה שאלה בבית המדרש, איך זה יכול להיות לתימנים, תמיד יש עמוד שדרה, הם עם בבדד ישכון ובגויים לא התחשב. איך באו לפה, התקלקלו מהפאה הנוכרית הזאת? כי הוא מורי חיים קיסר כותב על הפאה הנוכרית. זה פלא ענק. פשוט. קיץ המזבח, הוא אומר שאין בכך כלום, ולא כמו הרב שהחמיר בזה הרבה. הפאה של אז, לא של היום. כך הוא כותב. עד העורף. זה נפתה לפני 30 שנה. מה? אבל הוא אמר. הוא לא אומר אנחנו תימנים. הוא לא אומר. לא. פתאום אתה מדבר. הוא כותב. הוא תשובה אחרת. שאני ראיתי. לא הפירות של היום אבל. הוא כותב. זה ניבול. ולא כמו הרב שהוא כותב. ולא כמו הרב שהוא לא לפתמני. אני דיברתי איתו, אמרתי, יכול להיות עזבי, אבל לא שהוא כותב פה. בכל אופן. המחלוקת על לפני 100 שנה. בכל אופן. גיבורים דברים אתה יודע מה זה נשים, רבי זה, נשים יכול להיות זאת אומרת נפשו אחד מהם. הרב בן ציון אבא שאול, הוא הייתה דעתו לו, אבל אשתו. נכון. שאלו אותו, נקי התלמיד שלו, אומר לו אשתך, שאלו אותו אשתך, אתה אומר, אתה לא שואל מה אשתי עושה או מה אני פוסק? נכון, אבל שהרב עובדיה. אנשים אומרים בגלל שאשתו, אבל נהנה ש... הוא אומר שהרב בן ציון איתי, הוא דיבר על מלאק. לא. אלא אם כן לא היה שלום בית, או שידוך, הוא לא היה אומר לבטל שידוך בגלל. או שלום בית, זה עוד עניין. אבל הוא דעתו האישית הייתה שלו. הנה. בוודאי. אבל מסכן. הוא יביא עומר.
השתרסי מה לעשות, הוא היה מאוד מאוד מכבד אותם, מאוד מאוד מכבד. אתה כותב את הכתבים שלו. מה? הכתבים שלו. היא. כל אופן, זה מה שאמרנו, יהיו הדברים כמו שאמרנו, לעילוי נשמת נעמה בית נעמה, שהרב בן שלמה, נשמת שרה בת הרב ניסים. שרה בת אברהם ניסים, שרה בת הרב ניסים. והרב ניסים בן, אברהם. בן אברהם, לא שם ברח. הוא אומר הרב יוסף, הרב יוסף בן חיים. הרב שמריה. הרב חיים בן הרב יוסף. היה עוד אחד, היה הרב שרעבי בגדרה, שמורי חיים סנואני, היה בו לומד איתו קבלה. יהוד. מיהו. אני הגעתי לגדרה, כבר רוב העברים כבר נפטרו כמעט, נשארו רק קצת. אבל הוא מספר, אתה רוצה לספר? ספר את הסיפור. את כל הזוהר בעל פה, הכל בעל פה, הכל בעל פה. אבל הוא ראה מעשה שלא, תגיד. לא רק בעל פה. גם זמן של הפסקה שהוא עושה, וישאול שאלה חוץ. כל הלילה הרבה אנשים חושבים שאלה. זה מבחן לימוד, הוא הולך, יוצא החוצה, ושואל את השאלה, עונה לו, חוזר. מה אתה אומר? ככה געת לכאן. לפי הזמן שהרב, לא יכול להיות שהגעת לפה, מאיפה שהיינו שיצאנו. תלמידים. ממש ביום, לא דקות. שניות אפילו, היה מרגיש כמה חזר. זה היה ספר תורה גם. זה היה ספר תורה. ספר תורה, ראית. הוא היה מדבר על מישהו. כן, באו שואלים את השאלות. היה ספר תורה, חזר קורא שמה. שואלים את השאלות. דילג על פסוק. ומורי סעי שלם מדבר על מישהו. הוא אומר, דילג את הפסוק. זה שהיה קטן, הוא קלט, הוא אומר לאבא שלו, אומר לאבא שלו, כן, כן, הוא דילג פסוק. איך קראו לו? איך קראו לו? מורי סעיד השרעי. היה עיוור. כן, כן. הם קיבצו את כל העברים בארץ לגדרה, קראו לזה כפר אוריאל. עיראקי. כן, עשו להם שמה, עשו להם בית מלבן, עשו להם בית חרושת, לקליעת סלים וזה. שלהם פרנסה בלי להצטרך לעזור. התימנים גם כן עשו להם בית כנסת, זה גם אחרי בלגן, לא נתנו להם בית כנסת. היה במורי חיים סלאח, הם מגיעים עם העברים לפה, לכנסת, המקל. אז מורי חיים סלאח אומר, יאללה, אטבחו. לוקחים את המקלות ומתחילים להרביץ לכל הכיוון. עד שהסכימו לבנות להם בית כנסת. בדם, בידע. כן, יאללה, אטבחו, כן, אני נותן להם את הסיסמה. שמעת את הסיפור הזה? שמעת את זה? שמורי חיים סלאח, כל העברים היו הולכים לירושלים, לוקחים עם המקלות. אומרים, יאללה, אטבחו. מתחילים להרביץ לפקידים שם על כולם. עד שבסוף הסכימו לתת להם את הבית כנסת. מה נענה ענן? מי מורי חיים ביסן? מורי חיים סלאח. מורי חיים סלאח? מורי חיים סלאח, כן. כן, לא. מי? את המורי חיים סלאח הזה? אתה, הייתי איתו שנים, 30 שנה, 20 שנה הייתי. כל שבוע היינו, כל שבוע היינו. ימים שם. אז היה איפה שבוע. התפלל? איפה התפלל? תרבות שם, בדרך. הוא נפטר לפני 4 שבועות.